עליכם. לקראת הדיון הבא, שאותו הקלטנו אתמול, הנה דברים שאמרה שלשום דוברת מחלקת המדינה האמריקאית. We are deeply disappointed with today's settlement announcements, as we have consistently said these actions are unhelpful and counterproductive to achieving a two-state outcome. Our position is long-standing and unchanged. As you know, we continue to view settlements as illegitimate and urge both parties to refrain from unhelpful actions that increase tension and undercut the efforts to find a path forward to a two-state solution. It is very difficult to understand how these settlements contribute to peace. כן, אז אלה הדברים שנשמעו בוושינגטון לפני יומיים. נמצאים איתנו כאן שלושה אורחים חדשים לדבר על העניין המדיני והקואליציוני. השר מאיר כהן, יש עתיד, שלום לך, שר הרווחה, יושבת ראש סיעת הבית היהודי איילת שקד, שלום גם לך, והשר לשעבר חיים רמון, גם כאן איתנו דני דיין ושמעון שיפר. בוא נתחיל איתך, ראינו השר כהן את הדברים של דוברת מחלקת המדינה, האמריקאים מגנים, אירופה מגנה, אנחנו ממחזרים מכרזים ולא באמת בונים, אז מה כאן כל העניין? אותי, אגב, אותי זה גם מאכזב, אני לא מבין את ההתלהבות הזאת ואת הריצה תוך דקה להכריז על 1,500 דירות ו-2,000 דירות ואיזו תחושה כזאת של כל דבר שקורה בשטח אנחנו כבר מוציאים את האצבע התורנית, מחפשים את האמריקאי הראשון ותוקעים לו איזה בעין. מיותר, ציני, לא היה צריך לעשות את זה. אני חושב שאנחנו שאלת, מבחינתנו, באנו לממשלה בכדי שא', לדאוג שלא יבנו מחוץ לגושים, ב', להיות כן המבוגר אחראי בתוך ממשלה כזאת שמדי פעם מנהלים אותה בקריצות העין ולכל אחד אומרים אתה תעשה את זה אנחנו נשתוק ותעשה את זה אנחנו נדאג שהתהליך המדיני אוקיי. ימשיך. יפה, הדברים שלך ברורים עכשיו בוא תשמע מה אומר האיש שיושב על השיבר של המכרזים שותפך הקואליציוני ועד לא מזמן אח. אנחנו בונים את ארץ ישראל כי אנחנו יושבים פה, זאת מדינתנו, זאת ארצנו, עם כל הכבוד לארצות הברית ולשר החוץ האמריקאי, אנחנו פועלים שיקולים ישראליים, לא צריך סיבות כדי לבנות את ירושלים, לא צריך סיבות כדי לבנות את אריאל או אלפי מנשה, כל יישוב אחר בארץ. קיצור, אתם מדברים והם בונים. א', הם לא בונים. אחד, שניים, בשמחתי. שניים אני תמיד אומר לאורי... למה שמחתך? אתם בעד הבנייה בגושים. כל המכרזים כבר בגושים. בגושים, כן, לאורי אריאל. אני תמיד אומר, אי אפשר להיות חבר בממשלת ישראל שצריכה להתנהג כעם בכל משפחת העמים הזאת, וכל הזמן לחפש כותרות פנימיות. כל הזמן לדבר רק לקהל של המצביעים. אנחנו מעבר לזה. צריכה להיות איזו אחריות, ברור לנו שאנחנו צריכים לא... לריב עם ארצות הברית. את לא מבינה את זה, חברת הכנסת שקד. זכרונו לברכה, שקפץ מקומה תשיעית, כיוון שמשרד הרווחה התעמרו בו, התעללו בו, עם ילדה, סך הכל רוצה קשר, עם הילדה שלו, ילדה יחידה, מרכז קשר, לראות אותו שעה בשבוע, הורים, ניצולי שואה, שרוצים להיות עם הנכדה שלהם ולא מאפשרים. זה מזעזע. ומעבירים אותו שבעה מדורי גיהנום עד שאיבד את השפיות שלו. וזאת למה? בחור משכיל. הוא התייאש. שהוא רוצה את הילדה שלו. בן אדם שהוא עורך דין במקצוע שלו. ועוד כמה תארים. וזה כל אב ואב. יש ועדת שנית שגבורה גבורת חמור, אחרי 7 שנים. ככה זה ועדת שנית. הכל כזה משאבים פוליטיים ולא טובת הילד. לא רואים כאן טובת הילדים במדינה הזאת. לנתק, לנתק את ההורים ולילדים. למה? בשביל